נער צעיר בן 14, הוא בבידוד, הוא גם הדביק את המשפחה שלו כמובן כי זה מאוד מדבק. רפאל סידבון, שלום שלום. שלום שלום. מה העניינים? בסדר. איך אתה מרגיש? יותר טוב, כבר אין תסמינים, כמה משתחרר, בסדר. קח אותנו רגע לדקה, הזמן הזה שאתה מבין שנדבקת. אני הייתי כבר ליד חולה קורונה, שהוא היה באומיקרון כנראה, והייתי בשבוע בידוד, ורק אחרי זה קיבלתי עוד שבוע עם בידוד מה שנדבקתי, ואז כזה כבר בכלל... זאת אומרת, לקח זמן עד שהתגלה אצלך הזן הזה. כן. ומה הרגשת? כלומר, ברגע שנדבקת ונהיית חולה, איך זה מרגיש? בשלב הזה שלושה ימים שהיה לי חום, שיעולים, רק אחרי זה בא בודק אבנו הביתה, ואז יצאתי חיובי. אתה מחוסן כמה פעמים? פעמיים? כן, פעמיים. עוד לא עבר חצי שנה, אז אני לא יכולה לעשות ראשי. הבנתי. ואתה חושב... אני מנסה להבין, זאת אומרת, פחדת? ההרגשה שאתה פתאום מבין למה יש לך חום ושנדבקת, זה מפחיד, זה מטריד? או שאתה אומר, אוקיי, אני מחוסן, אני עובר את זה בשלום? לא, אני דווקא, כאילו, לא פוחד מזה, כי אני גם ילד, למרות שכן ילדים יכולים לדבק, וזה, אבל... כן, זה מלחיץ, אתה יודע, קורונה וזה, אבל... גם אתה יודע, אתה לא חוזר ללימודים, אתה בבידוד עכשיו, זה גם מרחיב פחות או יותר. כמה נדבקו ממך בבית? אצלנו בבית רק שני אחים שלי הגדולים לא נדבקו, כל השאר כן, אחותי, אמא שלי, אח שלי, כל המשפחה שלי בכלל נדבקה. וכולם מחוסנים, אני מניח. כולם מחוסנים. ואיך הם מרגישים? זה מה שחשוב, איך הם מרגישים? איך הם עוברים את זה? הרוב סיימו כבר, אני בין האחרונים, אולי האחרון שנשארתי עוד בבידוד. אבל הם עברו את זה בסדר? הם היו עם תסמינים קלים? חלקם, אתה יודע, יש תסמינים, אתה יודע, שישולים, כאבים, חום, וחלקם לא, אתה יודע. אבל בסך הכל עברו את זה בסדר. רפאל סידבון, תרגיש טוב, אתה חמוד ומקסים, ותצא מהר מהבידוד ותחזור לעניינים. והעיקר הבריאות, תודה רבה. מה אתה אומר לילדים בגילך, להתחסן או לא להתחסן? ברור שלהתחסן, ברור. חמוד אתה. שמור על עצמך, רפאל, להתראות. ביי ביי.